שלום וברוכים הבאים לשומר סף מספר 44, אנחנו כבר ותודה לחדשות המשק שמערכים אותנו, והיום אני שמח לארח את השגריר דוקטור מייקל אורן. שלום מייקל. ערב טוב. אתה עזבת את השגרירות ב-2013. כמעט 14, חודש לפני. כן. זאת אומרת, עוד לפני עסקת הגרעין עם איראן, אבל כבר אז הרגשת שזה לא הולך לכיוון טוב. אני צודק? זה לא הולך לכיוון טוב עוד מיום ראשון. מדבר לא רק על משבר פה ושם, היו משברים מתגלגלים, כמה משברים מדי יום. היינו נטועים בתוך כמה הליכים היסטוריים בתוך ארצות הברית, נסיגה אמריקאית מהמזרח תיכון, הבדלנות אמריקאית שממשיכה עד היום. אבל זה גם ניסיון מכוון של הממשל, של הממשל אובמה, לשנות את כללי משחק, כללי משחק לעשות מאיזה תפנית מברית עם ישראל ובריתות עם מדינות סוניות, ולהסב את הכיוון האמריקאי בכיוון של טהרן, תל של איראן, אוריינטציה איראנית, ולאו דווקא ישראלית סונית, להוריד את היחסים המיוחדים בין ישראל וארצות הברית, רמה של יחסים נורמליים יותר, נרמול היחסים. וכל מה שכרוך בזה, כולל הנושא של בנייה ביהודה ושומרון, ירושלים מזרחית, תהליך המדינים הפלסטינים. אז כל הזמן משברים, ויש גם משברים, מה שנקרא, מתחת לקרקע. תת-קרקעים בנושאים רגישים מאוד. אז אני רוצה שנחזור לזה בדרך עקיפה, אבל נתחיל אולי מההווה, ונלך אחר כך צעד אחורה. ראית את האימות אתמול? לצערי, כן. כן, מה הרשמים שלך? מה שהפוליטיקה האמריקאית הגיעה לשפל הדרגה, לא ראיתי כזה דבר, הידרדרות של הנימוס הפוליטי האמריקאי, מפורסם פעם היה מנקר עיניים ישראליות, כמה הם היו מנוסים אחד לשני, לא היה, כמעט ולא הייתה התייחסות לאיזושהי מדינות, הכל היה אישי, הכל היה מתחת לחגורה, מאוד מאוד גס, ואני הגעתי למסקנה שהמפסידים הגדולים המפסידה הגדולה של האימות הייתה ארצות הברית, הייתה אמריקה, העם אמריקאי. אבל הרבה מאוד מונח על הכף, ואמריקה עלולה להפסיד עוד הרבה יותר. אתה מנחש לאן זה הולך? אתה יכול להעריך מי מנצח? בדרך כלל יש לי תחושות בטן פוליטיות מאוד מדויקות. עוד בראשית 2016 עוד דיווחתי שדונלד טראמפ לא רק שהוא יזכה במועמדות של המפלגה הרפובליקאית, שהוא הולך להיות הנשיא הבא של ארצות הברית. ויש כאלה ש... ממש בין הבודדים, זה פשוט היה... בטח הסתכלו עליך כאילו איבדת את המצפן. אין נביא, אין ניחוש שזה שישי, אבל הגעתי למסקנה די מוקדם, שמה שעומד על הפרק ב-2016, זה לא היה שמאל, ימין, דמוקרטים, רפובליקאים, אלא הממסד ואנטי-ממסד. דונלד טראמפ היה פשוט המועמד הכי אנטי-ממסדי שיכול להיות. אז להערכתי, זה היה סיכוי מאוד שיקח. הפעם זה לא בין הממסד ולא ממסד. התמונה הרבה יותר סבוכה, לא ברורה, מה יהיה בסוף. על פי כל הסקרים, ביידן מוביל בפער משמעותי. ואני אומר לך, אולי אמירה קצת שנויה ומחלוקת, האימות של אמש בעיניי היה מאוד דומה לאימות בינינו ובין חמאס. למה? משום שבמלחמה בינינו וחמאס, ישראל חייבת לנצח.
בצורה ברורה, גורפת. וחמאס צריך רק לא להפסיד. וככה בין שטראמפ היה צריך לנצח, ממש נקרא בלנדסלייד, בנוקאוט, הוא לא עשה את זה. וביידן היה צריך רק לשרוד הלילה. ואכן הוא הצליח לשרוד את הלילה, ולהחתי הוא ניצח. אז אתה מעריך שהוא גם מנצח בבחירות? רוב הסיכויים, אבל גם, אני כעסור, כזכור, ב-2016, הילרי קלינטון הובילה בסקרים, שוב בצורה משמעותית, עד הלילה, ליל הבחירות. אז אני אגיד לך את תחושת הבטן שלי, ואני אסתכן, למרות שתחושות הבטן שלי לאו דווקא מאוד מוצלחות בניחושים כאלה, ואני לא תמיד יודע להפריד בין מה שאני רוצה שיהיה, לבין מה שאני מעריך שיהיה. אז, אבל בכל זאת אני דווקא מעריך שטראמפ ינצח. וככל שאני יכול לנמק את זה, ולמרות הסקרים, וכאמור זה תחושה ולא נימוק, התחושה שלי הייתה, והיא עברה כמה טלטלות, מרגע שהתחילו המאומות של BLM ושל אנטיפה, שאמריקאים לא קונים את העניין הזה ששורפים עסקים. זה לא. זאת אומרת, הייתה לי הרגשה, אני חשבתי שמאותו רגע גם הסקרים, אני חשבתי שהמחוג פשוט יעוף לצד השני, law and order, ניקסון בסוף שנות ה-60, זה מה שיהיה. ואז זה לא קרה בסקרים. ואף על פי כן, אחרי, ואז הייתי פסימי, ואז היו שתי הוועידות, והדמוקרטים לא הצליחו להוציא מפיהם גינוי למהומות, שזה היה דבר מדהים. הביידן אתמול, לא. כן, הנה, כולם אומרים, דונלד טראמפ לא גינה את ה-white supremacists, לא הצליחו להביא אותו לעונדות שיש אנטיפה, לא רק לא לגנות את זה. עכשיו, האינסטינקט שלי לגבי האמריקאי הממוצע, ואני לא אמריקאי, אני היסטוריון של אמריקה, ולמדתי על אמריקה, אתה אמריקאי, מלידה, מילדות, האינסטינקט שלי אמר, לא יכול להיות שהאמריקאים מסכימים לדבר כזה, לא יכול להיות שזה לא צורם להם. תראי, איך אתה מגדיר מה זה אמריקאים, משום שאמריקאים לא חשובים בבחירות הללו. זה רק מספר, קומץ של אמריקאים, במדינה, במספר מוגבל מאוד של מדינות מפתח, שאו שעל פי המערכת של ה-Electoral College, אלקטורליים, אז ג'ונלד טראמפ יכול להפסיד את הכל העממי, אפילו בהרבה, ונצח את כל ההצבעה האלקטורלית, מה שהוא עשה ב-2016. וזה נכון, אי אפשר להוציא מן האפשרות שזה יקרה. ובוודאי, אגב, אני לא אהיה מופתע לנצח. לעומת המצב מול המאומות בערים, וזה גם בערים מסוימות, לא בכל הערים, יש מצב של המשק האמריקאי, של ההבטלה, שאמריקאים לא ידעו כמותה מאז שנות ה-30. יש את זה רק מאז הקורונה, כי דווקא האבטלה הייתה הקלף החזק שלו עד אז. כן, כן. היה גם אצלנו, האחוז הכי נמוך שידענו, כמעט מאז קום המדינה. והנה הכל התעדר. יש את הטיפול הרעוע בקורונה. יש לאחרונה את הפרסום של הדוחות המיסוי, של דונלד טראמפ, שהסתבר שהוא לא ישלם הרבה מאוד מיסים. ישלם הרבה מאוד, זה understatement, $750. אבל אתה יודע, הדבר הזה, אני לא סופר את זה, אני חושב שזה יהיה דבר קטן, אני חושב שרוב האמריקאים יגידו, הוא עושה לפי החוק, אז זה בעיה של החוק. כן. אז זהו, יש כל כך הרבה נתונים פה, משתנים, שקשה היום, כמו בניגוד ל-2016, כזה חזק, אז היה חלק וחזק, שהולך להיות בממסד ולא בממסד, היום הרבה פחות. ואולי הבחירות האלה מעל ה-PC. אני הייתה לי הרגשה, אני כותב נגד התקינות הפוליטית, כבר רבע מאה, אני יכול לומר בשלב זה, והייתה לי הרגשה שתראה מה קרה, הדבר התמהוני הזה שהוא הפוליטיקלי קורקט, היה בהתחלה משהו אזוטרי באקדמיה, אחר כך גלש מהאקדמיה שמכשירה כמובן את התקשורת ואת האליטה ואת הביורוקרטיה ואת המורים, ואז זה התפשט בסוף וגלש לרחובות, ועכשיו על זה יהיו הבחירות. ולכן לפני כמה ימים זה לא עשה הרבה רעש כאן, אבל טראמפ חתם על
סוג של צו, הייתי אומר, אנטי-פוליטיקלי קורקט, בזה שהוא עשר critical race theory בממשלה הפדרלית ובכל מי שעובד איתה. אז האם במידה מסוימת הבחירות הן לא עכשיו על Black Lives Matter? שBlack Lives Matter אני מחשיב אותם ל-PC, הם לא באמת בעד שחורים, זה קשקוש, הם פוגעים בשחורים, יעשו defunding לפוליס, למשטרה, יהיה פחות משטרה, השחורים יותר יסבלו מזה. זה, Black Lives Matter זה תנועת PC שנועדה, שמקריבה שחורים כדי שלבנים ירגישו טוב. זה מה שהיא עושה, זה דבר מגעיל מעין כמור. אבל האם במובן מסוים הבחירות הן לא על זה? כי הנה, הביידנים והפלוסים והשומרים קוראים ברך לפני ה-BLM על רצפת הקונגרס. זה לא סוג של נושא של הבחירות עכשיו? זה אחד מהסוגים. ואני אומר לך, יש כל כך הרבה נושאים, סוגיות פה, בבחירות. זה קשה באמת להגיע להסקנה, למסקנה חדה וחלקה, לגבי מה יכריע בסוף. אני חושב שיש בקרב, תקח דוגמה ממש רנדומלי לחלוטין, הוריי. יש דברים שדיין גרים באותו בית שגדלתי, בצפון לג'רזי, באיזה הערה קטנה, אבא שלי בן 95, אמא שלי 92, ובשבועות האחרונים הם שינו את הטעם. הם היו דמוקרטים בדמם, והשבוע הודיע לי שזהו, מצביעים טראמפ. וואו, יודעים, למה? מה שכנע אותם לבין? בדיוק אותו מצב. בדיוק אותו מצב, מצב בערים. הסירוב של הדמוקרטים לגנות את המומות, את הארץ, את הביזוי, את הדנה, את שריפת הדגל האמריקאי, אבא שלי נחת בחוף נורמנדי. מה, מישהו נוגע ככה בדגל שלי, שהידידים שלי שפכו דם בשביל הדגל הזה? לא, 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 יש דברים מאוד רגישים. לא שהם נפגעו, חס וחלילה, מאחד מהמומות. בכלל, זה מתרחש רחוק מהם. אבל זה עניין כל כך רגשי, ומה שמאפיין את את הבחירות 2020 זה פשוט חוסר כמעט מוחלט של דיון שיח על מהות, על מדיניות. מי שזוכר את 2012, הבחירות בין המרוץ בין אובמה ומיט רומני, כמה זה היה מנומה, היה סיבילי, מעריך אותו, אני לא מסכים איתו, המדינות שלי יותר טובה, אבל גם לחלוטין, זה כאילו זה התרחש לפני 100 שנה. אבל תשמע, הכל התרחש במשור הרגש. אבל, אז לי יש תזה אחרת. התזה שלי אומרת שמי שבאמת השחית את הפוליטיקה האמריקאית זה אובמה, ושזה שהוא ידע לעשות את זה בשפה מנומסת, זה רק הצליח להחדיר את הרעל יותר עמוק. אני ראיתי רק עכשיו, אני עשיתי ריטוויט לקליפ של טד קרוז, היום שימוע בסנאט לג'יימס קומי, והוא פשוט אומר לו בפרצוף, אתה שקרן ואתה השחטת את המערכת, בפרצוף, במילים מאוד חמורות. אובמה גייט, או רשה גייט, או ספי גייט, או איך שרוצים לקרוא לזה. קודם כל, איך אתה רואה את זה באופן כללי? ושנית, האם לדעתך זה ישחק איזשהו תפקיד גם בתוך הסלט הזה של הבחירות? יש, אני היסטוריון במקצוע, ויש לי ראייה היסטורית, בוא נאמר, עמוקה יותר, או לפחות ארוכת טווח יותר. ואני רואה את את התפנית הגדולה, היה דווקא בני קלינטון. עם כל הפרשה של זה, של האימפיצ'מנט. של האימפיצ'מנט, ומה שהתרחש בחדר הסגלגל ונאור, חייכרים לה. כן, אבל זה דבר, אתה יודע, כאילו סקס בחדר הסגלגל, זה קלינטון היה ילד ליד קנדי. זה לא הדבר, זה הדבר, זה... אבל זה מאוד פגע. אפשר ללכת לחורנית יותר, לניקסון, מי שפגע במעמדה של הנשיאות, של הכבוד של המשרד. ואחר כך מה שהיה בין קלינטון ומוניקה לוינסקי, זה שדווקא התרחש בחדר הסגלגל, וזה פגיעה אחרי פגיעה אחרי פגיעה. בעיניי יותר חמור שמנסים לעשות אימפיצ'מנט לנשיא על עניין... כזה אישי. אבל אתה לא רואה חומרה מיוחדת בפרשה שאנחנו
שעדיין מתגלגלת של חקירת ה-Russian collusion? אני חושב שיש כאן תהליכים היסטוריים שמתרחשים בארצות הברית, ויש כאלה שאנשים, כמו אובמה, כמו טראמפ, שמשמשים כמעיצים לתהליכים האלה. ומה שראינו זה צמצום של התהליך. ולמשל, כך למשל, תהליך של התדרדרות מעמדה של מאמצה בינלאומית, שמימי קדם היה מתרחש במהלך, במרוצת מאות שנה, האימפריה הרומית, בתקופת הרוסים התרחש דרך כמה עשרות שנים, והנה דרך אמריקאים, אני לא ראיתי כזה דבר, לא זוכר דבר כזה, שבתוך 8 שנים של שנות ממשל אובמה, לא רק שהמעצמה האמריקאית התערקה מכוחה, היא יצתה את זה מרצון, והתפה את כל התהליך הזה, באמתלה של, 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 של וירטיו, של משהו טוב. זה טוב להתפרך מכוח, נכון? וזה מה שאובמה רצה, זה באמת היה מודע, נכון? אבל זה התרחש כל כך מהר. כן. קודם כל, כשזה בכוונה, זה מתרחש ללא התנגדות. בשנה, ארצות הברית שלחה כוח של יותר מחצי מיליון חיילים למזרח התיכון, נכון? לעיראק. וגם לאפגניסטן. היום ארצות הברית מסוגלת לשלוח כוח של 1,000 חיילים, 2,000 חיילים, לאיזשהו מקום בעולם? שואל אותך, גלי. אם היא תרצה. זאת אומרת, אתה יודע, אני... ההיסטוריון האהוב עליי של אמריקה, ריצ'רד הופשטטר, כתב פעם שאמריקה זה כמו בהמה ענקית, ישנונית ומבולבלת. היא רובצת לשם, מגרשת זבובים עם הזנב, אבל אם מרגיזים אותה מספיק, והיא קמה ומתחילה לשעות, זה כמו היפופוטם, אי אפשר לעצור את זה. זה אייזנהאואר, ממש מאוד כזה, הזעם של דמוקרטיה נרגזית, אני יודע. כן. זה נכון. אבל הם גם כתבו בתקופה שהפילוג הפוליטי, הכיתוב הפוליטי, לא היה כל כך מוחלט ועמוק בתוך ארצות הברית. היום הוא כל כך עמוק, שלא משנה איזה מהלך, אני סתם זורק איזה תרחיש אפשרי, שמחר, חס וחלילה, תתחולל איזו מתקפה טרור על עיר אמריקאית, גדולה, הרבה מאוד עבודות. איך ארצות הברית תהיה מסוגלת להגיב? חלק מהציבור, דווקא הפרוגרסיבים, יגידו שהנה, מגיע לנו, אשמתנו. נכון. נכון? אני לא חושב שתגובה כמו שהתחוללה ב-2001, אחרי הפגיעה בניו יורק, יכול להתרחש היום, בלתי אפשרי. לא תהיה תמיכה בשני הביטים של הקונגרס, דווקא תהיה התנגדות. ולגבינו, מבחינתנו, יש כאן השלכות חשובות, אסטרטגיות, רציניות יותר. הפרשנות שלי לאובמה, ואני עכשיו, אני קצת אוסף עוד מידע על שיטותיו בחוגים רדיקליים, בימי אותו סטודנט בקולומביה, אבל הפרשנות הזאת היא יותר אינטואיטיבית, ואני אומר שהוא הנשיא הראשון שבעצם התחנך על ברכי אדוארד סעיד, שבעצם הוא נשיא שחושב שהמערב אשם, שתפקידנו זה להתנצל, שצריך לרסן את ה-arrogance of power, ומה שהוא עשה, הוא בעצם נשיא אנטי-אמריקאי. אני אומר את זה לא בתור השמצה, אני אומר את זה בתור תפיסת עולם, שכמו שלומדים עכשיו בלימודים פוסט-קולוניאליים, המערב ואמריקה בראשו, הם בעצם מקור הרוע, ואת זה צריך לרסן. אז הוא פרק את האימפריה הזאת מכוחה, ואתה ישבת, you had a front row seat, וגם אינטרס. ושוב, הוא יטף את זה וטוב, משהו טוב לפרק אימפריה כזאת. נכון, הוא לא היה אנטי-אמריקאי, הוא היה אנטי-אמריקה מסוימת. וזה האמריקה שהיא צודקת, מיסודה, אמריקה שהיא גורם של משהו טוב בעולם, היא גם השוטרת של העולם, אמריקה שמסוגלת וגם מתקעה ביכולתה לשלוח כוח, בכל מקום בעולם, כוח גדול מאוד, משהו אחר לגמרי.
אמריקה אחרת, היא לא אנטי-אמריקאית, היא בעד אמריקה אחרת. שאיך היית מתאר אותה? אמריקה שהיא יותר מדינה נורמלית, פגועה, פגומה, יותר נכון. אמריקה שחייבת להתנצל על הרבה מאוד דבלות בעבר, החל מהמהפכה של מוסדק, נגד מוסדק באיראן, ועוד שנות של עבדות של שחורים בארצות הברית, ונגד האינדיאנים, ונגד הלטינים, ונגד נגד. בנאום שלו, בוועידה... גם הפלסטינים. גם הפלסטינים ברשימה הזאת. זה מעניין, כי אולי נחזור לזה, כי הספר שלך עוסק במדיניות של ארצות הברית, במזרח התיכון, אבל בנאום שלו בוועידה של המפלגה הדמוקרטית, כרגיל נאום הכל רטורי, הכל עם הפאוזות הדרמטיות האלה, הוא בעצם אמר, מה הוא אמר, מה משותף לנו? הוא אמר, פעם כולנו היינו מיעוטים. מה שמשותף לכל, פעם כולנו היינו newcomers. הוא לא השתמש במונח הזה, אני לא זוכר מה הוא אמר. הוא אמר, ואז אמרו לכולנו, לכו הביתה, ולכולנו יפלו אותנו, ולכולנו ירקו עלינו ודרכו עלינו, ולא נתנו לנו לאכול ב-integrated restaurants, וכו' וכו'. בקיצור, אתה מסתכל על זה ואתה שואל, מי זה שעשו לנו את כל הרע הזה? בעצם אובמה מספר סיפור שאמריקה זה מקור הרשע, והיא דרכה על כל מי שבא. בעצם, גם כשהוא חושב על מדינות הפנים, אז הנימה היא שאמריקה היא מקור הרוע. אז אתה, בניסוח שלך זה אומר שהוא רואה אמריקה אחרת, עם מערכת מוסרית אחרת, אבל התחושה שלי זה שהוא אנטי-אמריקאי, מה שהוא רוצה לחסל זה את what we know as America. אני אחדד את הנקודה. הוא היה אנטי-אמריקה, שעליה אנחנו התרגלנו לצמוח. לצמוח, כן. אוקיי, וזה, וסמוך, וזה הסיפורי לילה שקראנו לעצמנו כל לילה, שיש לנו אמריקה כזה, יש דוד סאם, ודוד סאם שלא מכה לחט, ולא מתחרט, ומוכן, אנחנו אותו גיל, אני לא רואה אותה כל כך, אבל... כן, כן, שנינו ילידי 65. אוקיי, אז זהו, 55, אז בקיץ של 82... לא, רגע, 55 זה הגיל, אבל יליד 65, נכון? לא, לא, אני מבוגר מחבר הרבה. אתה יליד 55, אז אתה מבוגר ממני, כן. בפירוט, עם הסנחנים. וידענו אז בפירוט, ב-82, שהנה, צהל להשתבך, ורגן ישלח את המרינס לחלץ אותנו. ואכן מה שהוא עושה. והיום... המרינס לחלץ את ערפאת בעיקר. המרינס לא יחלצו אותם. שכח מזה. אבל ישראל... במערכת היחסים שלה מול אמריקה, וזה, אני חושב, אחד היתרונות שלה בתור בעלת ברית של אמריקה, זה ישראל לא אומרת לאמריקאים שלחו צבא להגן עלינו. ישראל אומרת, אתם תתמכו בנו דיפלומטית, תנו לנו את הנשק, we'll do the job. זה הבדל גדול מאחרים שמושכים לאמריקה בסינור ותצילו אותם. אבל היו מקרים שכן, פנינו לארצות הברית, גם עניין של אספקת התחמושת חיונית, אל תשכח, במהלך צוק איתן, ביקשנו טילים למסוקים מאובמה, והוא לא קיבל, לא קיבלנו. אבל לא ביקשנו חיילים אמריקאים, מחיילים אמריקאים, להרג בשבילנו. גם במלחמת המפרץ הראשונה, כן, תמכנו על ידי חיילים אמריקאים שהגיעו לתל אביב, על ידי חיל אוויר אמריקאי, שהולך ליצור אחרי הטילים, הסקאדי. כן, אבל זה דוגמה, מייקל, זה דוגמה בעייתית, מפני שבעיקר אז הם רצו שאנחנו לא נשתתף. אם היה דבר שצריך לזכור ליצחק שמיר... השתתפתי בשיחות כאלה כאיש מילואים. קראו לי לבור יום אחד. הגרסון לי לבור והנהל שיחה בין משה ארנס וג'יק צ'ייני, שהיה שר החוץ, שר ההגנה שלהם אז. כן. ואני יושב כל הנוטס לשיחה הזאת. השיחה. שיחה מאלפת, מאלפת. מה, אז ספר לנו קצת עליה, מה היה בה? האמריקאים התחננו. ארן סיפר לצ'ייני שהכוחות מיוחדים שלנו כבר היו חיכו על המסלול. אקון מוכנים להמרה, למדבר המערבי של עיראק. והוא סיפר לו שממשלת ישראל לא מסוגלת לספול עוד לילה של ירי של סקאדים על תל אביב, על המרכז. ושישראל חייבת להגיב. וצ'ייני למעשה התחנן לכמה שעות,
והוא הבטיח הטיח, קודם כל הוא הבטיח קו ישיר בין הטייסים האמריקאים והקריה הישראלית. כדי לסגור מעגלי מודיעין על... וגם אגב... בזמן... כן. התחיל מיד הדיווחים מהחיילים, מהטייסים, והוא הבטיח לשלוח את הסקאדים, את הפטריוטים. ואז קרה משהו מאוד משעשע, הפטריוטים הגיעו לנדבג, הגיעו מטוסי גלקסי, שהם מטוסים הכי גדולים שיש בחיל האוויר האמריקאי, ואנחנו שלחנו טרקטורים, והחיבור בין הטרקטים שלנו, והעגלות, המנסות של הפטריוטים האמריקאים, החיבורים לא תאמו לך לשני, אז לא יכולנו להוריד אותם במטוסים. הנה, החשיכה יורדת, והסקאדים נופלים, והלחץ על הממשלה הלך כבר גבר וגבר, וזהו, בסוף הצלחנו להקים אותם, ואני חייב להגיד לך, הפטריוטים, כל הפטריוטים, פגעו פעם אחת בסקאד אחד, אתה יודע מה הוא עשה? הוא עשה שני סקאדים. מה הוא עשה? שני סקאדים. לא הבנתי, הוא פגע בהם והתפצל? פגע פעם אחת. פעם אחת, כל הפטריוטים, פעם אחת, הוא עשה מהסקאד שני סקאדים. ושניהם נחתו, שניהם פגעו בישראל. זה לא, אז זה לא איל הרבה. אני רק אומר לך במאמר מוסגר, סיפור מצחיק מהצד השני. אני בדיוק, אני הייתי חייל מילואים צעיר, בזמן המלחמה הזאת, ושירתתי בבור של חיל אוויר. וכשהתחילו האזעקות על הסקאדים הראשונים, זה היה בלילה הראשון, נכנסתי לאוטו, והגעתי לקריה. ואני מגיע, כולם היו עם חליפות אבח צהובות כאלה, חשבו שהולך להיות נשק כימי וכדומה, אבל את הבור של חיל האוויר סגרו נגד אבח. ואז מצאתי, אני וארנץ מצאנו את עצמנו עומדים בחוץ, מחוץ לבור ולא יכולים להיכנס. הייתי, אני יודע, סמל ושר הביטחון עומדים, ואי אפשר להיכנס, כי נעילת אבח הייתה... דבר שקשה לפתוח אותו, אבל בכל אופן ישראל עשתה את הדבר הנכון, וזה היה יצחק שמיר שלא התערב, וזה באמת מאוד קשה למדינה כמו ישראל, שבונה כל כך הרבה על הרתעה. אז עכשיו... אמר לי, בימין, סליחה, בימין אמר לי עזר ויצמן, פעם שימשתי כאן יועץ לעזר ויצמן, הוא אמר לי שזו הייתה הטעות האסטרטגית הגדולה ביותר, שעשתה ישראל מאז קמתה, שלא הגבנו. שאויב ירה טילים על תל אביב, ולא הגבנו. זה היה, קודם כל זה לא כזה תקדים אחרי כל הקטיושות מלבנון, אבל מה דעתך על הניתוח הזה של ויצמן, אתה מסכים איתו? אני חושב, שוב, בראייה היסטורית, כל פעם שאמריקאים אמרו לנו לא להגיב, ונעננו לבקשתם של אמריקאים, קיבלנו, לא קיבלנו ערכה, קיבלנו את ההפך של ערכה, קיבלנו בוז. ככה זה אחרי מלחמת יום הכיפורים, נכון? משכננו או מאמריקאים? מאמריקאים. ככה זה היה אחרי 91, ככה וככה. אז מה אתה, ביום כיפור היינו צריכים לחנוק את הארמיה השלישית ולהתעלם מקיסינג'ר? היינו צריכים לתקוף את מצרים לא מלפני המלחמה. וגולדה נכנע. לא נכנע, את התכתיבו של קיסינג'ר, לא להגיד. אני לא ניכנס לסמטה הזאת עכשיו, כי אני חושב שהפרשנות... אבל אני רוצה לך להשלים את המחשבה. אני חושב שלא היה איום כזה של קיסינג'ר, אבל אני אשמח לשמוע ממך מה הסימוכין שהאיום הזה של קיסינג'ר. אני מכיר אותי ששמינית, והיה איום כזה. אומר לך, אני אשמח למקור, רק עכשיו היה מאמר שדחה לגמרי את הפרשנות הזאת בישראל היום של דן שפטן. תקרא את הספר שלו, זה מפיע... של קיסינג'ר. של קיסינג'ר, התמלילים של קיסינג'ר התפרסמו בספר שנקרא קרייסיס. אגב, אני מאוד מלביץ על הספר הזה. אחד מהספר... אז אני לא מכיר אותו, אבל את הממוארים של קיסינג'ר יש בהם בערך 400 עמודים על מלחמת יום כיפור, וחד משמעית שם הוא אומר, אני התעוררתי, העירו אותי בבוקר ואמרו לי שיש מלחמה, ולא היה לי מושג שזה מה שהולך להיות. בולשיט. סליחה. הוא ידע מראש, הוא אמר לגולדה לא לגייס, לא לבצע מתקפת מנע, וזהו, נהנתה. הוא אמר לה בפירוש,
שאם אתם פותחים במלחמה, אי אפשר לסמוך עלינו. אגב, זה מה שלינדון ג'ונסון אמר לרבי אשכול, 6 שנים לפני כן, אותו דבר. אבל בניגוד לאשכול, גול נכנע. לא משנה, כל פעם לתכתיב אמריקאי לא להגיב, לא לפעול, לא לייצא מתקפת מנה, קיבלנו בוז. מה קראנו אחרי כל ההבלגה הזאת של 91, של מלחמת המפרץ הראשונה, מה קיבלנו? קיבלנו את החיסול של האיום העיראקי. לא, מה קיבלנו זה מדריד. ולחץ אדיר לבטל שטחים, להקפיא בנייה, זה מה שקיבלנו. אף פעם, הנשיא בוש, האב, אף פעם לא אמרנו תודה. אבל זאת הייתה תוצאה במידה רבה של האינטיפאדה, זאת אומרת, הסטינגס לפני הדבר הזה לא היה רק מלחמת המפרץ. מה קיבלנו אחרי יום הכיפורים? לחץ וויתורים. וכל פעם שאמריקאים אמרו לנו, לא, יש לכם אור אדום, ואנחנו בכל זאת פעלנו, אם זה היה בתשח, אם זה היה ב-56, אם זה היה בששת הימים, נכון? אם זה היה, זכינו לארוחה. דווקא. לא לחץ. אז אתה אומר שהמודל הטוב זה נתניהו מול אובמה? בסוף של דבר, בוודאי, והנה אני חושב שאני טעיתי. אתה לא תרבה לי לשמוע את זה מפוליטיקאי, אפילו פוליטיקאי לשעבר. טעיתי. אני הסכמתי עם כמעט כל דבר שנתניהו עשה, למעט דבר אחד, הנאום שלו לפני הקונגרס. אני לא רק מזכיר, הסכמתי... רק תן טיפה רקע למי שלא מכיר על ההקשר כן. של הנאום הזה, כי זה באמת אירוע מיוחד. כן, זה היה אירוע, זה נאום במרץ 2015, כמה ימים בכלל לפני הבחירות פה, לכנסת ה-19-20, וביבי נשא נאום. לפני שני הבתים של הקונגרס, כאשר אובמה, שם בבוקר, ולמד על משהו מהתקשורת, זה על זה שביבי מגיע לקונגרס, הרפובליקאים הזמינו את ביבי, והוא נגיע, מה שמתחת לפו של אובמה, ונשא נאום חריף מאוד, נגד הסכם הגרעיני עם איראן, שהולך ולהתרחש, נחתם. ואני, אז הייתי מועמד לכנסת, ממפלגה אחרת, ותמיד עם כל הרצון לבדל עצמי מביבי, אי אפשר, לא יכולתי להסתייג מהתוכן של הנאום, שזה היה מעולה. אבל התוכן של הנאום היה נגד הסכם הגרעין ועל הסכנה האיראנית. כן, נגד הגרעין, אבל זה נתפס כנגד אובמה. במיוחד דרך הדמוקרטים, ובמיוחד דרך הדמוקרטים השחורים, שהראו את זה כסתירת לחי לנשיא השחור הראשון. אמרו שלא יסלחו על זה בחיים. ואתה כשגריר לשעבר כבר בשלב הזה, של ישראל התנגדת למעשה החתרני הזה של נתניהו. אני, למיקום של הנאום, בקונגרס, אמרתי שעדיף לשאת את הנאום הזה לפני ועידת השנתי של איפאק. ואני חייב להגיד לך, בהסתכלות אחרונית, היום תהיתי. אני אגיד לך למה תהיתי. נכון ששילמנו מחיר ואנחנו עודנו. בשלים אחר הזה, מקרב הדמוקרטים, לא שכחו. במיוחד הדמוקרטים השחורים, והם מאוד חזקים. השדולה שלהם בקונגרס. הם לא ישכחו את זה. אבל, זה מחיר, ובעיניי המחיר הזה, היה מוצדק. מה מוצדק? משום שנתניהו, קודם כל, קבע גבולות, קווים אדומים, בתוך הפוליטיקה האמריקאית, אני חושב שטראמפ וההחלטה שלו לסגת מהסכם הגרעיני, להטיל שוב סנקציות, כבדות מאוד על איראן, לא יעשה זאת למעט אלמלא ביבי נושא את הנאום הזה. אני לא בטוח גם שיחסינו שלנו עם מדינות הערביות, לרבות מדינות המפרץ, לא היו מתפתחות כפילו שנפתחו ללא הנאום הזה. ביבי הפקין כוח, הוא עמד מול, הוא כראש ממשלת ישראל של מדינה קטנה, בסך הכל, עמד
ככה, עם ראש מורם, נגד נשיא ארצות הברית של מעצמה הכי חזקה בעולם. אז בעיניי זה יש בזה ערך, ויכול להיות שאם הוא היה נושא את האום הזה באיפאק, זה לא היה עם אותו אימפקט. מה עומד לקרות אם, אם הדמוקרטים חוזרים לשלטון מבחינת שני ישראל? שני דברים, ואנחנו צריכים להיות עורכים לזה. אני מכיר את ביידן, היטב. איש נפלא, מאוד מחבב אותו, מאוד מעריך אותו. הוא שחט באופן כמעט חסר לא. תקדים. אני לא... המשפחה שלו התעשרה בסין, התעשרה בעיראק, התעשרה באוקראינה, והתעשרה בדרום אמריקה. אולי הבנים. למה להשאים את האבא הזה של חטף של בן אחד? האבא הוא רק סגן נשיא, והוא לקח את הבן שלו במטוס להיפגש עם ההנהגה הסינית. אוקיי, אבל אתה אומר נחמד. אני אישית לא נתקלתי בשחיתות שם. אני מכיר גם את הבנים, אחד שנפטר. מכיר אותם, מכיר כל המשפחה. מכיר את הסנטורית האריס, אותו דבר, לביתי אותה לארץ פעם. שניהם פרו-ישראלים. מה זה הפרו-ישראלים? הם עדיין משתייכים לדור הזה, שיש להם מה שאנחנו קוראים לישראל בלב. יש להם קצת מקום חם בלב למדינה ישראל. זוכרים את ששת הימים. הרי ביידן הגיע לפעם ראשונה ב-73, ונפגש עם גולדה. מדהים. הוא עדיין בשלטון. הוא 48 שנים בסנאט. כן. בניגוד למועמדים דמוקרטיים אחרים שאימו בפומבי להשתמש בסיוע אמריקאי צבאי לישראל ככלי ניגוח וכלי מיקוח נגדנו, לחץ, הוא לא עשה את זה, והוא גם התחייב לא לעשות את זה, והוא התחייב דווקא להמשך הברית האסטרטגית חזקה והבלתי מרוערת בין ישראל וארצות הברית. אוקיי, זה נכון עכשיו. אבל אממה, ואממה גדולה מאוד, יש לנו חילוקי דעות בסיסים ביותר, בשתי סוגיות, הנושא הפלסטיני והנושא האיראני, וגם הם מחוברים זה לזה, הם קשורים. הפלסטינים, טראמפ הרי שינה את כללי המשחק, בניגוד לכמעט כל נשיא, כל נשיאים קודמים, שכל פעם שהפלסטינים עזבו לשולחן ההידברות, הם קיבלו פרס, הם קיבלו שגרירות פה בוושינגטון, קיבלו כסף לאונרה, קיבלו שגרירות בפועל בקונסוליה האמריקאית במזרח העיר ירושלים, הכל קיבלו פרס כל פעם שעזבו. פשוט תמרוצים לעזוב את השיחות. כל פעם שהפלסטינים עזבו את השולחן בימי טראמפ, ננשו. הרי אנחנו חושבים שההכרה האמריקאית בירושלים, כי בירתנו, זה מחווה גדולה ישראל, לא, טראמפ ראה זה כעונש לפלסטיני. כנ"ל לגבי הפסקת הסיוע לאונרה, כנ"ל הכרה בריבונות ישראלית ברמת הגולן. סיוע, זה עונש לפלסטינים. ביידן יכול להרוס את זה. הוא יכול להחזיר אותנו למצב שהפלסטינים יקבלו צ'ופר כל פעם שעוזבים, כל פעם שאומרים לא, והדבר הזה ישים קץ לכל סיכוי להתקדמות כלשהי עם הפלסטינים. למה שיכנס למסע המתן? אנחנו יוצאים נזכרים שזה שאנחנו לא נזכרים, עושים למסע המתן. אוקיי, זה אחד. כן, ואיראן? לא, עוד לא, עוד לא הגיע, עוד לא ציימתי. אני לא חושב שהוא יחזיר את השגרירות האמריקאית לתל אביב, יכול להיות שירוקן את השגרירות האמריקאית בירושלים מהרבה מאוד סמכויות, להחזיר אותם לתל אביב, אבל זה, לא חושב שיחזור בהכרה בריבונות הישראלית ברמת הגולן, אבל יכול להיות. אבל הוא כן, יחזור ויפעיל לחץ כבד מאוד על נושא של בנייה ביהודה ושומרון, ירושלים מזרחית, הוא יתוש את המתווה של טראמפ, עסקת המאה, שבעיניי זה המתווה הכי מעשי שראינו, זה 30 שנה, באמת. ולא רק שאני תרמתי תרומה כלשהי למהלך הזה, אבל מאוד מאמין בו. בוא תספר. והם יחזרו למתווה של קלינטון ואובמה, שזה מתווים
שאנחנו נצא איכשהו אשמים לזה. כן, אבל ראש בקיר, אפשר לסמוך על הפלסטינים שיסרבו. אמרת במילה שהייתה לך תרומה לגבי מתווה טראמפ, אני מחסידי מתווה טראמפ, יש לי הרבה ויכוחים עם הימין שהזדעק, שעושים הנה מדינה פלסטינית ומחלקים את הארץ ומבטרים. מה, יש לי תשובות שלי לדברים האלה, אבל בוא נשמע מה דעתך, מה היתרונות של המתווה? קודם כל, לעזוב את הוויכוח, שתי מדינות לא משתי מדינות, יש מדינה פלסטינית. מי שנוסע בכביש 6, רואים את הדגל, הוא גובה מיסים, יש לו כוח משטרתי, יש לו הכרה מ-135 מדינות בעולם, יש נשיא, יש מדינה. אבל אין שליטה בגבולות, ואין צבא, ואין שליטה בשמיים, ולא יהיה, ולא יהיה, ולא יהיה. זה תמיד יהיה מדינה מינוס. מינוס מינוס, זה בכלל לא יהיה זהה לי. זה בכלל אוטונומיה. זה מין אוטונומיה פלוס, מדינה מינוס, זה לא יהיה מדינה, זה לא יהיה ריבונות וברייאנית, כפה שאנחנו מכירים. לא יהיה, אוקיי. לא יהיה להם מונופול על השימוש הלגיטימי באלימות. אז אני הוזמנתי כמה פעמים לבית לבן. בעודני כבר חבר כנסת, סגן שר, ובאתי לוושינגטון, הגעתי לוושינגטון עם כמה מסרים. מה המסר ראשון? מי שנותן לפלסטינים זכות וטו על תהליך המדיני, בעצם ידון את התהליך הזה לכישלון. וככה זה היה לא רק מאז ימי אוסלו, זה מאז ימי הבריטים בשנות ה-30. זה עוד בתקופת אובמה? מה, שהוזמנתי? לא, כן, שאתה, השיחות האלה... לא, בזמן טראמפ. זה בזמן טראמפ. זאת אומרת, כן. הזדמן לך לומר את זה לטראמפ עצמו? לכל הצוות, כן. אוקיי, אז אמרתי, הפלסטינים אין להם את המילה כן באוצר המילים שלהם. אין להם. אפילו שרוצים, אין להם, הם לא מסוגלים. אפילו אם היו רוצים, באיזה סמכות יש לאבו מאזן לחתום על משהו? אין לו סמכות, אין לו לגיטימציה. אז לעזוב אותם. אמרתי, המתווה שלכם צריך להיות מכוון לשני קהלים. אחד, הסונים המתונים, והשני, המרכז הישראלי. הרי השמאל הקיצוני יתנגד, משום שהמצווה שלך לא יניק מספיק לפלסטיני, כן? והימין הקיצוני הישראלי יתנגד בגלל המדינה הפלסטינית. אז צריך, המרכז הישראלי הוא גדול מאוד, הוא חזק מאוד, ואני מדבר על גם מרכז שמאל וגם מרכז ימין. חזק מאוד. ואני חושב שאכן הם פעלו. דבר שני, שאמרתי להם, אל תנסו לשנות את המציאות שקיימת. יש לנו מצב של שתי מדינות, הוא לא פתרון של שתי מדינות, יש לנו מצב, יש לנו מציאות של שתי מדינות. במקום לשנות את המציאות, לחזק אותה. יש לנו מדינה פלסטינית כלשהי בשטח A ו-B, נכון? לחזק אותה, עם סיוע כלכלי, עם הכרה, אוקיי? לא לשנות שום דבר. מהאחות של צהל, מהאחותם של כוחות הביטחונים של ישראל, כולל מרדף חם, לא לשנות. אבל זה מצב של שתי מדינות, ואני חושב שגם התגישה הזאת אומצה על ידי הממשל. אני, מה אני אגיד לך? אני קצת גאה בזה. לגמרי בצדק, אבל התגובה הראשונה שלי לתוכנית הזאת הייתה שהנה, יש בה מידה של אורמה, כי עכשיו אנחנו קוראים תוכנית שלום לרשות לספח או להכיל ריבונות, כמו שמעירים לי בימין לומר, על בקעת הירדן, שזה בעיניי דאגת הדאגות. מבחינת העתיד הפוליטי של ישראל, אנחנו כל הזמן חושבים שיש לנו מיעוט פלסטיני בתוכנו, אבל אנחנו מיעוט קטן במזרח תיכון ערבי ענק, ואנחנו מוכרחים מחסום גיאוגרפי יציב וחזק, נגד הכאוס הערבי שמתפרץ מדי פעם בצורת דאש, או בצורת מוטטות כללית של הסדר, או גלי פליטים, או אנחנו בכלל לא שמים לב שעיראק מתייבשת ואין שם מים, ועלולה להיות פה נדידת עמים עוד רגע על ראשנו. אז זה בעיניי היהלום שבכתר הזה. לכן אני מופתע ונדהם כשאני משוחח עם מתנחלים שהם מוכנים לעלות על הבריקדות נגד הדבר הזה. האם גם בעיניך זה עיקר חשוב של התוכנית, והאם תהיה אפשרות לממש את זה תחת ממשל דמוקרטי באיזשהו אופן? לא. תשובה אחת משמעית לשאלה השנייה, לא. אני מאוד בעד המתווה.
אני חושב שאחד מהבעיות של המתווה, שהוא לא הוצב על השולחן כאילו כעסקה סופית. ויש גם, מדי פעם הממשל מדבר בשני קולות, כל אחד אומר, הנה, take it or leave it, הנה המתווה, הנה התוכנית. אבל כל אחר אומר, לא, אנחנו מוכנים להיכנס למסע המתן על בסיס המתווה. ובעיניי זה פתחון למסע המתן בלתי מוגבל מהפלסטינים. הפלסטינים ידעו למשוך את זה ושחק איתו, כמו שהם יודעים. וחוזרים לווטו, הם לא רוצים היתרון של הדר, לנטרל את הווטו שלהם, נאבד אותו אם יתחיל להיות מסע ומתן. אין, שוב, ראייה היסטורית. אנחנו במשק שנות דור ויותר, התפקחנו מעצמנו. איזה מדינה אנחנו רוצים? עם איזה מוסדות? עם איזה ערכים? איזה מוסר? הוויכוח הזה כמעט לא מתקיים אצל הפלסטינים. הם, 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 הם רוצים שהקהילה הבינלאומית יעניק להם מדינה בלי מוסדות, בלי יסודות. כאשר אנחנו בנינו את המדינה שלנו מלמטה ללמעלה. כך שבתשח היינו יכולים להכריז על עצמאות, ויש לנו כבר מדינה. פלסטינים אין כלום. ואתה שואל אותי, הפלסטינים לא רוצים מדינה. הם לא רוצים את ישראל. לא רוצים מדינה, אבל הם לא יודעים מה הגבולות של המדינה שלהם, מה הערכים של המדינה שלהם, מה אופי, אם זה אסלאמי, לא אסלאמי, דמוקרטי, לא דמוקרטי, לא יודעים. לא, דמוקרטי זה לא, בואו נתחיל ממה שאנחנו יכולים להיות בטוחים. אוקיי, אז זה קלפטוקרטי. אבל, לכן, מדינה קטנה, שלא מאיימת עלינו, ומאפשרת לנו גם לשמר את האופי שלנו, הדמוקרטי ויהודי, וגם, אולי מראה לכל, שמאפשר לנו להגן עצמנו, גם מכל תרחיש אפשרי בזרח התיכון, כולל התפרעותה של ירדן, התפרעותה של עיראק וכו', זה מתווה הכי טוב. ואני לא רואה, ודאי שזה לא נקבל משהו יותר טוב מהדמוקרטים, ואנחנו לא יודעים מה יהיה בעתיד. אנחנו לא יודעים מה בעתיד. והסכמי השלום החדשים עם המדינות הסוניות, שהם באמת שינוי גיאופוליטי דרמטי במזרח התיכון, מה יעלה בגורלם אם הדמוקרטים עולים? לאן זה יתקדם? אולי דווקא יתחזק? לחזור למונח הזה של כודרת בטן. אני חושב שדווקא ההסכמים הללו תתחדשו, יהיו חזקים יותר. למה? משום שאם ביידן יכיר שוב בתוכנית, בהסכם אתם הגרעיני עם איראן, עסקת הגרעינית עם איראן, אז הצורך לכל המדינות באזור שמתנגדות להסכם, להתאחד ביחד עם ברית אסטרטגית אנטי-איראנית גלויה, דווקא הצורך הזה התחזק. אתה רואה בדמיונך, אני לא שואל אותך אם אתה ממליץ על מדיניות כזאת, עדיין זה לא... אני לא רואה פתח כזה, אבל אתה רואה בדמיונך מצב שבניגוד לרצון אמריקה, אם איראן ממש עומדת על סף גרעון, שישראל בשיתוף עם המדינות הסוניות תייצר קואליציה ותיכנס למלחמה עם איראן, זה דבר מופרך ודמיוני, או שיש איום כזה על השולחן לדעתך? יש איום, אז ודאי שיש איום כזה על השולחן. אבל יש איומים קונבנציונליים עוד לפני כן. תן לך תרחיש אפשרי, ועל זה כתבתי בכתב את אטלנטיק. אם טראמפ ינצח, והמשטר בתארה הגיע למסקנה שהיא לא יכולה לשרוד עוד 4 שנים של סנקציות, והוא לא מסוגל מטעמי כבוד להיכנס למסע המתן בנסיבות מביכות, עם הממשל האמריקאי, יכול להיות שהוא ינסה לערער את היציבות במזרח התיכון. ניסו את זה בעבר בירי טילים על סעודיה, זה לא הלך. אבל הדרך הכי טובה, לפתוח במלחמה נגדנו. דרך חיזבאללה, דרך המיליציות השיעות, דרך המיליציות הפרו-איראניות בתימן, פשוט להציף אותנו בטילים. ואגב, העומדן, הערכה של צהל, לגבי קצב הירי במלחמה הבאה, עם חיזבאללה וארגונים טרור אחרים, כמו חמאס, ג'יהאד אסלאמי, הוא כבין 2,000-4,000 טילים ליום, בניגוד לכ-800 טילים ליום במלחמת לבנון השנייה. וחלק מתאים יהיו טילים מדויקים מאוד, מה שקרה טילי שיעות, שאפשר לכוון אותם.
והיכולת שלנו להתכונן לפני יום כזה, מה אני אגיד לך? הוא לא מושלם. זה לא כיפת ברזל. כן. אז האיראנים יכולים לגרום לנו נזק, ואז אנחנו נצטרך להחליט. אנחנו יכולים לשלוח את צהל לטהר 200 כפרים מבוצרים בדרום לבנון. 130 אלף טילים מחוברים מתחת 200 כפרים לבנונים בדרום המדינה, החולים, יעלה לנו בדם, יעלה לנו בדם, יעלה הם עוד יותר דם. השאלה אם נחליט לפגוע, כמו שהסעודים אומרים, בראש הנחש, ולא נסתפק להילחם נגד הזרועות של המשטר, אלא לפגוע ממש בראש הנחש, אני מקווה שהפעם נשכיל לפעול בצורה הרבה יותר פסקנית. זאת אומרת, לפגוע בראש הנחש. נכון. מן הסתם זאת אפשרות שגם איראן תיאלץ לחשב אותה. אין לה ברירה, כן. אני רוצה לקראת סיום לחזור למקום שבו התחלנו, כי אתה היית שגריר בוושינגטון בשנים של עיצוב מדיניות אובמה עד לפני, אבל הוא כבר חתר להסכם הגרעין והיה מאוד לעומתי, ואתה היית מאוד ביקורתי. איך בתור שגריר, אני לא רוצה לשתאר את שגרת יומך, אתה יודע, במובן של ה-what's schedule, אבל איך תכננת את מהלכיך בוושינגטון מול נשיא שאתה מתנגד לו? אני ראיתי דרך אגב תמונה שלך ושל אשתך, אני חושב, עם אובמה ואשתו מחויכים, וזה בדיוק. קודם כל, התחיל מכך שאני חיפפתי אותו. חיפפתי אותו והרחתי אותו. מה, אדם שהתחיל מאפס, הנשיא השחור הראשון של ארצות הברית, זה לא עניין של מה בכך. כן. ואיש אינטליגנטי מאוד, קריזמטי מאוד, רהוט, הכל, הכל, הכל. אבל אדם שהתנקש התנקשות חזיתית, לא רק עם השקפת העולם של ביבי, אלא עם האינטרסים הישראלים החיוניים ביותר, ורק התפנית מתמיכה בישראל לתמיכה באיראן, משהו אדיר. הוא אגב, באיפשהו הוא ניסח את זה באופן מובהק, תשמע, יש רעיון גדול שלו, ג'פרי גולדברג, ויש השערות על מה הוא ניסה לעשות, והשערה המקובלת היא שהוא רצה לעשות איזון שיעיסוני שיאפשר ארצות הברית לצאת, אבל יהפוך את איראן לאחד מגורמי הסדר, because they'll have a stake in the game. אכן. הוא ניסח את זה באוזניך, יש איזה מקום שזה כתוב, יש לזה איזה סימוכין, או שאנחנו ממשיכים לגשש ולשאר? אני חקרתי אותו, עם כל הכלים שעמדו לרשותי כהיסטוריון, חקרתי אותו, קראתי כל מילה שהוא כתב, שהוא אמר, והגעתי לכמה מסקנות, קראתי ספר שלי בן ברית, יש לי קטע, אז זה על הקורס שעשיתי לעצמי לעל אובמה, וגם הקטנות, מדבר פה על אדם שהוא מאוד אידיאולוגי, הוא פועל בתוך הקשר אידיאולוגי מאוד מוגבש, זר לנו, מאוד מוכר למי שלמד בקמפוס, הוא לימד בקמפוס אמריקאי, אדוארד סעיד לכולי, שבתוך הערכה הזאת, זה רתיעה עמוקה משימוש בכוח, בשיגור כוח צבאי, אחת מהאמירות המפורסמות של באמה, הוא היה חוזר עליה כל הזמן, מי שחושב מישהו שמפסיץ מישהו אחר, רק אמנת להוכיח שמסוגל להפציץ אותו, הוא הכי דביל. אני גדלתי בשכונה אנטישמית בארצות הברית, קתולית, ואני יודע שאם אני לא שברתי את האף של האנטישמי הכי גדול בשכונה, אני הייתי בצרות. הייתי צריך להוכיח שאני מוכן לפגוע בו. ככה זה גם בישראל. ככה שומעים על כוח ההרתעה שלנו. החשש הגדול שלי בקיץ של 2012, כשלא יצאנו נגד איראן, אתה זוכר את זה? היו לי חששות, מה זה? כבדים מאוד, שאנחנו הולך לאבד את כוח ההרתעה שלנו. שנסתבך במלחמה. שנסתבך במלחמה עוד יותר גדולה, שלא יצאנו במלחמה. אגב, זו הסיבה שיצאנו במלחמה בששת הימים. לא שהמצרים לא יראו לנו. אז תשכח. אז זהו, אז אתה היית באופן עקרוני בעד פעולה ישראלית, התקפה, הפצצה באיראן ב-2012. אני לא הייתי בקי בכל הפרטים. אני חושב שהדיון שהתנהל פה, עם אמיר דגן, ואחרים, אחריו, ארדו,
היה דיון מאוד מאוד הרסני, מאוד פגיע, מאוד, משהו מאוד פוגע, פוגעני, בביטחונה של ישראל, שסור היה, ניקור. אבל אני עדיין חושב שעצם עובדה שלא פעם, יש בזה מחיר. והמחיר הוא בכוח ההרתעה. כן. אז הפרעתי לך באמצע ההיכרות שלך עם אובמה, אמרת שהוא איש מאוד נעים והערכת אותו. הערכתי אותו. איך התנהל העימות ביניכם? אתה גם כתבת עליו דברים אישיים חריפים לימים, נכון? על זה שב... בינו ובין ביבי, העימות התנהלה בכמה וכמה רובדים. הרובד של, באמת, של השקפת עולם. אובמה מאוד מעריך, למשל, מוסדות בינלאומיים. האום, מועצת זכויות האזרח, שבינינו נתפס כאיום אסטרטגי. בוודאי, במקום שמועצת זכויות האדם יושבות בסין וסעודיה, הוא לא מקום שאפשר לקחת אותו ברצינות. הוא האמין בהושטת יד לאויבים, לאיראנים, אפילו לאחים מוסלמים. הוא ניסה לעזור למורסי במצרים. באמת, ארדואן, הידידות האישית בין ארדואן ואובמה, היו מדברים מדי שבוע, כל שבוע, טלפון. ידידות ממש. אמרנו לו, שמע, אתה לא יודע מי יש לך עסק שם. לא אני. וזה הרובד אחד. רובד השני היה, אני מאמין שאובמה הרגיש מאוים על ידי ביבי, אישית. כשאובמה בא לתפקיד, נטול כמעט לחלוטין בניסיון כלשהו במנהיגות, והנה ביבי 30 שנה בכנסת, ביבי שהיה בסיירת מטכ"ל, ביבי שהכיר הכלכלה, ביבי, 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 זה קשה. אני רחמתי על אובמה, צריך עוד לפני אדם כזה, רב גוני. ליבי לא נשבר, כן. כן, זה קשה. וביבי לא חוסך, לא מניח בקלות. רובד אחר, אז, והצורך להוכיח עצמו, שהוא להוכיח שהוא לא ג'ורג' בוש, כל מיני. ואדם, הדבר בא לידי ביטוי במשברים, כמו שאמרתי, מגלגלים. כל יום. לא ידענו מאיזה כיוון נחטוף. דוגמה, דבר שנגע לעבודתך כשגריר באופן אישי ומובהק. איך זה התגלגל לפתחך, הדבר כזה? תן לי לשאור, וכך הרבה... נושא שהיה מאוד רגיש, נושא הגרעיני. פתאום קמים בבוקר ושומעים שאובמה רוצה לכנס פסקת בינלאומי, להכריז על אזורים נטולים חופשים מכוח גרעיני. כן, I can see where that is going, כן. וואו, וכל המנהיגים בעולם התייצבו, למת אחד. מישהו אחד, רק מנהיג אחד יחרים את הפסקה. מעניין למה. אתן לך סיפור ממש משעשע. למה אני זוכר, זה זכרות עד זיכרוני. 19 למאי, 2011, יום לפני יום הולדתי, ונתניהו אמור להגיע לוושינגטון למחרת, ואובמה היה אמור לצאת נאום מאוד חשוב לגבי מדינות אמריקאית במזרח התיכון. לקראת הנאום הגדול הזה, ביקשתי שיחה בבית לבן, ברמה הכי בחירה. רציתי לדעת, מה יש בתוך הנאום הזה? הבטיחו לי, 100%, שישראל למעשה לא תחכב בנאום הזה. היה איזה קטע קצר, אולי ייגע בנושא הישראלי, אבל זה לא הזה, זה על עיראק ועל כל מיני. למחרת, ואני כבר לקראת הנחיתה של ראש הממשלה, אני לא הייתי שם, תודה לאל, אובמה נשא את הנאום הזה במחלקת המדינה. הגיעו כל השגרירים, באמת שגריר אחד, ומה יש? כל הנאום הזה, 90% מהנאום הזה היה מוקדש לנו, ויש ב-90% הללו שינוי מהותי של מדינות אמריקאית, כפי שהייתה קיימת 40 שנה. שינוי של מדינות העמימות, שינוי של התמיכה של... הרי האמריקאים מורידים מסדר היום את הדיון במועצת ה... איך זה נקרא? במועצה ל... לא, לא, לא.
איך זה נקרא? סאב? נו, שכחתי את השם. לא, השיקוי היה כזה. אבל איך נקרא את האג'נסי? שכחתי. לפיקוח גרעיני. של אנרה? לא, לא. הסוכנות לפיקוח, סוכנות האום לאנרגיה גרעינית, נדמה לי משהו כזה, כן. AI. אבל למה אני מזכיר את זה? מפני שהמדיניות האמריקאית היא הרבה שנים מגישים נגדנו תלונה שם מדי שנה, נדמה לי, ואמריקה מורידה אותה מסדר היום, לא? לא, זה לא היה זה. אני אספר לך מה היה. כן. במשך 40 שנה, או לפחות מאז אוסלו, בראשית שנות ה-60, מדיניות אמריקאית, המדיניות הפלסטינית, העמדה הפלסטינית הייתה לשאוף להקמתה של מדינה פלסטינית עצמאית על פי גבולות של 67. גבולות שהיו קיימים לפני 67. זו לא הייתה המדיניות האמריקאית, זו הייתה המדיניות, העמדה הפלסטינית. אובמה בנאום שלו, ב-19 למאי 2011, אימץ את העמדה הפלסטינית. ישראל תצטרך לחזור לגבולות 67. אוקיי? אגב, בניגוד להחלטת 42, אנחנו לא חוזרים. אז מייקל, בניגוד להערכתך האישית אליו, אובמה הוא חלקלק ושקרן, הוא שיקר לישראל, הוא שיקר לעמו בקשר להסכם הגרעין עם איראן, הוא אמר שהוא לא יאפשר לאיראן גישה למערכת הסליקה העולמית, הוא שלח במחתרת מטוס מלא מזומנים, או עונייה מלאת מזומנים, או אני לא יודע, מיליארד נקודה שבעה, או מיליארד נקודה שמונה דולר במזומן. קיצור, מדובר פה במדינאי שהוא... ישחית את המידות במידה יוצאת דופן. אני רואה שאתה לא בדיוק מעריך אותו. מעריך זה לא בדיוק מחבב, כן. יש משהו במחנה שלך. אני נסעתי לשדה תעופה של חיל האוויר האמריקאי, קיבלתי את פניו של ראש הממשלה שירד מהמטוס, והוא שמע עוד באוויר על השינוי, אובמה מחלל במדיניות האמריקאית במזרח התיכון, ויצא, מה זה... מתפוצץ, רותח. לא הייתי אדם כזה. ואז מה שהתרחש זה ההרצאה המפורסמת. שנתן אובמה בבית הלבן. ואגב, היינו כמעט... מחזה זה היה. היינו רוצים לשבת עליו, לרסן אותו. את נתניהו. הוא התפוצץ מכעס, כן. מה, זו הייתה בגידה, התקירה בגב, אבל בשבילי כשגריר, זה עניין של מה בכך. לא הפתיע אותי בכלל. הפתיע אותי כשהוא עשה משהו לטובתנו. בשריפה הגדולה בקרמל, דצמבר 10, הוא שלח מטוסי גיבוי. אז שם הפתיע אותך, אני מבין. אז אנחנו, מילה אחת לסיום על אם טראמפ נבחר, ברמה עולמית, או אם טראמפ, נבחר או לא נבחר ברמה העולמית, סין. מה אתה צופה קורה בזירה הזאת שהיא אולי המכריעה והחשובה ביותר בגורל כולנו? עד עכשיו היינו צריכים ללכת לקו דק מאוד בין אמריקאים והסינים. נכנסנו לעסקאות גדולות מאוד עם הסינים, אם זה בנמל חיפה, באשדוד, ברכבת הקלה, 100 מטר מאיפה שאני מדבר איתך, הסינים פה, הם לא רק פה, הם גם בכניסה לים צוף בג'יבוטי, הם גם עוד מעט הבנו שני מלים במפרץ הפרסי, ואתה שואל אותי, סין היא המעצמה היחידה שמסוגלת לשקם את סוריה. ותג המחיר, אגב, הזול ביותר לבניית סוריה מחדש זה 250 מיליארד דולר. רק הסינים מסוגלים, הרוסים, איראנים, רק הסינים. אנחנו נכנסים לעידן של הסינים. האמריקאים מאוד מתנגדים לזה. אמרו לנו אפילו שהסינים ממשיכים לבנות את הנמל בחיפה, השיא השישי לא יבקר שם. רק כדי כך. כן. להתחיל באובמה, זה ממשיך להתחזק במי טראמפ. אבל מה לעשות? ארצות הברית בתקופה שציגה, שהתחיל בימי טראמפ, אובמה המשיך בידי טראמפ. באמת המשיך בימי טראמפ? אתה לא רואה שינוי אצל טראמפ? לא, זה המשיך. הם שני, הם יסנו לשמוע את זה, אבל הם מאוד מאוד דומים בנושא של הבדלנות. הם שני הם בדלנים.
והסינים נכנסים לאזור שלנו. אבל פתח במלחמת סחר עם הסינים, כפי שאיש לא חושב שהוא עז. הוא היה צריך לשים קץ לגזל המסיבי של הסינים. הוא היה צריך לשים קץ, בסדר. אבל זה לא נגיע בנו כל כך. מה שכן, אני חזרתי מוושינגטון 2014 כאמור. מדי פעם מאז אני מתדרך גורמי ביטחון, אחרים, צהל, ותמיד עם מסר אחד, והמסר הזה רק יתחזק עם השנים. רבותיי, אנחנו צריכים להכיר בעובדה שאנחנו פחות או יותר on our own, שנצטרך לעמוד על שתי רגלינו אנו, זה לא מה שהיה בעבר. אפשר, עדיין בת ביתנו הכי חשובה, היא משותפת לערכים הדמוקרטיים שלנו, היא מעניקה לנו לא מעט סיוע צבאי, אבל זה לא מה שהיה. לחזור לסנחן הזה הצעיר בבירות, ב-82. הסנחן, המרינס לא בדרך. כן. וזה לא נורא. מששלחנו כבר לא מדינה חלשה, גם לא מדינה צעירה, צערי. אוקיי? 72 שנה זה כבר לא, לא זה. ואנחנו מסוגלים. נלחמנו מלחמת ששת הימים, בלי אף כדור אחד אמריקאי. ניצחנו. אז אפשר. ואפשר להגיע לשלב הבא, ולהיות פתוחים לעולם. אני אסיים עם משפט אחד שהייתי אומר לראש הממשלה. משפט מפתיע. הייתי אומר לו, אדוני ראש הממשלה, אף פעם לא קראתי לו ביבי, אדוני ראש הממשלה, צריך להגיד תודה, תודה מלב, תודה מקרב לב לברק אובמה, שעשה לנו טובה. הוא הסתכל עליי, מה הכוונה? אמרתי לו, הוא זרק אותנו מהכן. והכריח אותנו לעוף. ובגלל לא נסעת לסין כמה פעמים, בגלל לא נסעת לאפריקה כמה פעמים, בגלל לא נסעת לדרום אמריקה כמה פעמים, בגלל לא. אז אנחנו צריכים לנסות לשמור על קשרים טובים עם סין, או להתייצב לצד אמריקה בעמדה יותר תקיפה שלנו? אנחנו צריכים לשמור, ללכת על קו דק, ולבחון כל צד מול סין, מול המחיר שנצטרך לשלם מול האמריקאים. ולא נהיה פריירים, ולא נהיה פריירים. לפעמים היינו פריירים. גם בצד הסיני לא להיות פריירים? לא, במיוחד בצד הסיני לא להיות פריירים. במיוחד לגבי זליגת ידע טכנולוגי. סיימנו בנקודה. אשמח לחזור, תמיד. גם אני אשמח לשוב לדבר על זה, והנושא הסיני מעניין אותי מאוד, אני מרגיש שזה עננה ענקית, על האופק של העולם הדמוקרטי. מייקל אורן, תודה רבה לך על השיחה הזאת. בכיף, בכיף ממש, תודה לך. ובוא נקבע לנו להתראות בקרוב שוב. אוקיי, בשנה טובה. תודה, בשנה טובה.